יואו, מה זה? את שדופה. הייתי מעט. באמת? נכון. כן. כל מי שמגיע לדירה שלי, או יותר נכון לבקר אותי, אז אני אומרת לו לבחור מה שבא לו מהאיפור שנפטרתי ממנו. תקשיבי, אני אומרת לאנשים, תיקחו כמה שבא לכם, ועדיין הם משאירים לי פה דברים. מה, זה לא נעים לקחת הכל? אני מרשה. בסופו של דבר, מה שישאר כאן, אני פשוט אתרום, אבל כרגע אני רוצה להביא לה אחיות, חברים. אז אני וסיסטרין בלוש, אני מרגישה כמו מלכה כזה, אני על כיסא המלכות ואת על הרצפה. פשוטת עם שכמוך. סתם. או שלא סתם. סתם, אני צוחקת. אין בלוש הגיעה ליום בנות, יום אחיות, כי הרבה זמן לא עשינו דייט ביחד, וגם כי היא באה לקחת ממני דברים. נצלנית. סתם, אבל בתכלס אם האחיות שלי מגיעות, זה רק בשביל לקחת מתנות. סתם. לא, זה לא רע. וואי, אני מציעה אתכן, מה זה רע? סתם, אני צוחקת. תכלס, אם היא הייתה גרה במרכז, אני הייתי באה לחוות אותו. אני אוהבת את הבית שלה, אתה אומר שאני אוהבת את הבית שלנו, באמת. אם את צופה בבלוג הזה ואומרת, סליחה? את עפה מהבית. משהו שמיכל תחתוך בעריכה. לא, למה? אני משאירה את זה. היי, אמא, אוהבים אותך. וואי, איזה יפה זה, מה נסגר? קחי. אוקיי. כמו שאתם יודעים, ענבל ממש אוהבת להזמין משיעין. יש לה איזה wish list מטורף של, אתם יודעים, רשימת משאלות, של מלא פריטים ובגדים שהיא רוצה, והיא בדרך כלל קונה, אבל באתי לעזרת חבר. ואמרתי לה, ענבל, אם יש משהו שאת רוצה, come to mama, או יותר נכון, sister. מפה לשם זה הולך להיות עוד הול קניות של ענבל. והיא שוב פעם תעשה לנו סקירה של מה היא אהבה, מה לא. כרגיל היא תאמר את האמת לגמרי. ואגב, גילוי נאות, הוולוג הזה זה בשיתוף פעולה עם אתר שיעין. והפעם יש לי קוד קופון חדש בשבילכם לאתר של שיעין. הוא מקנה לכם 15% הנחה. הוא מכל מחיר, כאילו מ-0, הוא משתלם עד 500 שקלים. האמת שלא הכל כאן שלה. זה לניקיטה. הוא ממש רצה גרביים. זה נראה כמו הגרביים האלה של אדידס. כן, זה שקוף, שזה מבאס. אגב, כל הפריטים שאני הולכת להראות לכם, אז כל הכישורים בתיבת מידע למטה. הפלא ופלא, תנחשי מה יש כאן. גרביים? נכון, הוא ביקש מלא גרביים. הלם. הוא אוהב את הגרביים האלה, הקטנים. כן, זה טוב אם אתה לא רוצה שיראו יותר מדי את הגרב. כן, בדיוק. זה לא שקוף, יש בשחור, זה גם יש בלבן. בסך הכל יש כאן 10 זוגות גרביים. בחרתי לעצמי משהו יחיד ומיוחד, שממש רציתי. אני רוצה שיהיה לי יותר סדר בבית, בכל המגירות של הטיפוח. זה המליצו לי לקחת קופסאות כאלה של אחסון, זה מפלסטיק, וככה זה פחות ייצור בלגן. יש כאן כל מיני גדלים, כמו שאתם רואים. בסך הכל יש כאן 7 קופסאות אחסון. תורך! הפריט הראשון, זאת חולצה כזאתי. בוא נעשה טרנזישן. אוקיי. את מכירה שאת כאילו תעשי פוף, ואז כאילו זה יהיה עלייך? 3, 4 ו... וואו! היה פה קאט. גאוני, וואו. תגידו לנו אם יצא חלק או לא. וואי, האמת שזה ממש יפה. הבד ממש נעים, הוא עווה כזה. אפשר לעשות שוב פעם... יאללה, תעשי. אז עכשיו אני אפתח את זה. סקאנג'י ממש יפה. נכון? יואו, כן. את רוצה אותו? האמת שיש לי מלא, אני לא צריכה. זה מבד סטן כזה. אגב, זה מהקולקציה של... אופס. של מוף. בגדים שהם טיפה יותר איכותיים מהבגדים הרגילים שיש באתר שלהם. הנה, גם זה ממוף. זה כובע, רציתי אותו. וואי, מתאים לך החולצה. זה ממש נעים, כאילו, אחד הכובעים הנעימים. וואו, באמת נעים. ענבל עכשיו תדגים לנו מספר לוקים עם הדברים שהיא בחרה, שיהיה קצת יותר מעניין. לוק מספר 1, ממש אהבתי אותו, עם הטבע נאות. מאיפה הג'ינס? האמת, מסיוון ואלי שמץ. אוקיי. לאן תלכי עם הלוק הזה? עם הלוק הזה, ספציפית לקניון, עם הפריטים לבד, אולי גם למקומות אחרים. דייט! אוי,
אוי, נחנקתי. רבקה לעד. למה ככה? חברים יקרים, אם יש כאן בנים שצופים בוולוגים והם בני 25 פלוס, כי ענבל בת 25, אז שתדעו שענבל פנויה. אם אתם רוצים את המספר שלה זה 051111 ואין שם אף אחד. בול. לכו לדיירקט שלה, תתחילו איתה. זה ממש מושלם, במיוחד להגדניות שהן ביניכן. זה בעצם, איך קוראים לזה? לא, הדבר הזה ש... אני לא הזמנתי את זה. זה חוטלות. זה בשביל... מה? כן. תראו. זה לחלק הזה. מאיפה הגמישות? זה טוב לרקדנים, כי כאילו החלק הזה שלנו זה החלק השריר הכי חשוב לנו. אני חייבת למסות גם. חשוב לשמור עליו חם. אני לא מצליחה, אני לא יודעת איך את עושה את זה בכלל. אני בעל ממש גמישה, בואי תראי לנו. אימא, אימא לך. שמאלה, איך את עושה את זה? יאללה. טרנזישן. 3-4 קפיצי. טאדה! אז יש לנו כאן בגדי כושר. זה מושלם עליי, וואו. זה בול בגודל, הבד מדהים. מוש מוש! ענבל רוצה להמשיך את הטרנזישנים שלנו. אז יש כאן עוד פריטים, אז פשוט תעשי מה שבא לך. אופה, איזה... טוב, אז הטופ הזה, טיפ עלי גדול לי, הוא לבן והוא לא שקוף. בדרך כלל, החולצות או כל הבגדים הלבנים של שי-אין ממש שקופים, כאילו אפשר לראות את החזייה או משהו כזה. אז אני כזה, מה? איך זה לא שקוף? זה מכנס חצאית, זה סקוורטס. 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 זה שורטס and סקורטס. זה ישמע כמו סקווידוויד. נכון. וזה בעצם, אם תשימו לב, הנה, זה בעצם שורט, וכאילו הם עובדים עליכם, ואז זה נראה כמו חצאית. באתי לכם, party in the back, business on the front. אוי, חזק. נכון, אני זוכרת את זה מאנה מונטנה. יו. 3-4 ו... וואו, איזה טרנזישן. תודה. חליפה מכופתרת במידה קצת יותר גדולה משלך. האמת שחשבתי שזה יהיה מגניב כאילו בתור משהו מעל בגד ים או מעל דברים כאלה, אבל זה ממש ממש דק ומאוד מאוד טופי כזה. איך היית משלבת את זה? זהו, אז לא הייתי כזה מכניסה את זה למכנסיים כזה בצורה מגניבה. כאילו ענבל היא תמיד הייתה... טיפה יותר כזה בקטע של אופנה. גם את מבינה אופנה. אהה, כן, לגמרי. סתם, המרץ שלי, קישור בתיבת המדע למטה. נכון שענבל צריכה לפתוח חרוץ יוטיוב לאופנה? או שפשוט תעקבו אחריה באינסטגרם. וגם תראו דברים מגניבים, כמו גמישות. הלוק הבא זה אותו ג'ינס ביחד עם טופ אחר. ואני אראה לכם שלוש דרכים איך אפשר ללבוש את הטופ הזה. שימו לב, דרך אחת זה ככה, דרך שנייה. נכון שאת ראית את הדוגמנית עושה את זה? זה ככה. לא נכון. דרך שלישית, זה ככה. מה? אומייגאד. תראו איזה יפה זה. ודרך רביעית. ויש לנו כאן עוד טופ, שזה טופ... בהתחלה חשבתי שזה בנפרד, אבל לא, תרימי את הבית צ'כי. זה ביחד. מחובר. וזה מתאים גם לחורף, גם לקיץ לדעתי. לחורף? סיריסלי, לחורף? כאילו, אחותי, זה לא לחורף. אם אתם כמוני ואתם רוקדים, כאילו. בסדר, אבל אם אתם רוצים להתקרר ולחטוף היפותרמיה, לא, זה לא טוב לחורף. מאחורה זה נראה ככה, אז זה עליונית לים, מתחת אפשר לשים בגד ים. זה לא ממש מסריח, אבל יש איזה ריח קצת מוזר. מה שכן, בדרך כלל כאילו לעליוניות האלה של הים, העליוניות שלהם ממש באיכות מחרידה, ממש גרועה, והאיכות הזאת היא מעולה. הדובי בוהבך. גילברס הזה, טלטלים בחזה. שובב. הטופ הבא, זה כזה בת סטן, זה המאחורה. ממש נעים. חשבתי זה יהיה כזה נוזלי כזה ולא החזיק. כמו שבדרך כלל יש להם. כן, והאמת שזה יושב מושלם. וגם יש בפנים קאפים, שזה טוב. אה, באמת? יש פה את הצעיף הזה, שאת בחרת אותו. שהוא גם מרוב. והוא ממש נעים. זה מתאים, אני טובה! אפשר לשים את זה גם ככה, גם ככה, גם ככה. אני לא יודעת אם את מכירה את הטריק הזה. אוקיי, אתם לוקחים את אחד החלקים, צד אחד, ומעבירים לפה, ובטח כולם מכירים את זה ואני סתם את זה. ואז מכניסים מתחת, לתוך החור שכאן, וככה, טיפה כזה מושכים, ובום, ואז זה נראה כמו עניבה, אבל זה לא באמת.
וזה עוד דרך לשים צעיף. אני תמיד כשהייתי ילדה, הייתי ככה עושה את הדרך הזאת. לשים את זה בחתונות כזה, אז אפשר כזה להשתמש בזה כמו שאל. תראו אותי. תראו אותי, אני משאל. יו, אני משאל. מה, לא אוהבת מעיל? לא אוהבתי שאל. וילנות. וילנות, אני לובשת וילון. הם לא יבינו את זה. כן, הם לא יבינו, זה בדיחה פרטית. וילנות! אומייגאד, אני רואה וילונות! את שומעת? אני ראיתי וילונות. וילונות. אני עכשיו הלכתי וקניתי וילונות. אומייגאד, יש עכשיו מבצע בפוקס? ואם הגעתם עד לכאן, תכתבו וילונות. אני ראיתי וילונות! מה שעצוב שהם בחיים לא יבינו את הבדיחה הזאת. הם בחיים לא יבינו. אבל זהו, עכשיו בדיחה שכולנו ביחד. אבל בקיצור, וילונות! האמת שזה הטופ הכי אהוב עליי ממה שהראת. אני ממש רוצה אותו לעצמי, אז תודה, סתם. אז הטופ הזה גם עם אופט, והבת שלו מפחיד, ממש נעים, וגם ממש סטרצ'י. כאילו, אני ציפיתי שהוא יהיה כזה כמו שאר הטופים שיש להם, שזה כזה מאפן, לא סטרצ'י, בד חונק, לא נעים. וואי, כמה שייד אנחנו זורקות על שיעין! שלם, מלאתי. וואי, כמה תה! הרצפה כבר זהו, צריך לשטוף אותה. למה, הכל פה תה. אני אוהבת את שיעין, אבל יש שם מציאות, יש שם אכזבות. קבלו את הבלגן שעשינו כאן, אומייגאד, וטנטרן, מי זאת? וואו, זה יושב עלייך מושלם. ממש נוח, וגם זה ממופת ועבד כזה תערובת משי. כן, חברים, אם אתם מתחתנים בקרוב, ענבל מוכנה עם הלוק שלה. בשביל להיות של שבינה כזה, כן. תזמין אותי לחתונות. או שלא, בעצם אל תזמין אותי, אני אין לי כסף. מה שבאתי לומר, אמרתי, את שמעים, בא לך להוציא עכשיו מלא כסף. כשמזמינים אותי לחתונה, אני כזה, יש, אומייגאד, איזה כיף, זמן לבלות. ואז כזה, רגע, זה אומר שאני צריכה להוציא מלא כסף. כאן סיימנו את ההול קניות. קניתי קריות. תמשיכי. הסרטון הוא למחר. איך זה ממוסחר. מה נשאיר עכשיו? מה המשך? יפה! אין המשך! אין המשך! סתם יש! יש! היי, מה טוב? מה קורה? בסדר, מה נשמע? בסדר, את הולכת להרוג אותי. מה קרה? אני הולכת היום בערב להופעה של רן דנקר. באמת? כן. דאם פישומי? כן, גם את הולכת? הלוואי, לא הצלחתי להשיג את הכרטיס. יו! הכרטיס מוכר מדי. את רוצה שאני אשיג לך? לא נראה לי שתצליחי, אבל אם תצליחי אז בכיף. אם אני מצליחה להשיג לך כרטיס, את מגיעה? כן. יו, אומייגאד. נראה לי קלוש שתצליחי. אני אנסה. קיצר, החברה הכי טובה שלי, ליאור תמם, מכיתה א' בערך, ראיתם אותה בוולוגים, היא ממש אוהבת את רן דנקר, והזמינו אותי עכשיו להופעה שלו. ואני אומרת, אומייגאד, היא תמיד כאילו רצתה שאני אלך איתה להופעה שלו, וכאילו... היא חולה עליו. כן, היא ממש, היא גדלה עליו, כאילו גם אני, אבל היא מאוהבת לו בצורה. אומייגאד, הצלחתי להשיג לה כרטיס! עשת לה? כן! וואי, אני לא יודעת אם מחוברת רגע. אימא לה. תנחשי מה? מה? יש לך כרטיס! את רצינית? כן! יש! מחכה לראות אותך. אפשר שתגשימי לי חלומות כל יום? אוקיי. וואו. אני הולכת עכשיו להופעה של אריאנה גרנדה. סתם, בחלום שלי. בחלום שלי. זה בחיים לא יקרה. אבל טוב, אולי כן, אריאנה מתוקה. תבוא לארץ. כן, מה נסגר? קמפ ישראל. אדם לוין הגיע. אם מרון פייב הגיעו, אז ברור שגם את צריכה לבוא, מה זאת אומרת? נשמע מכך. החלפתי בגדים, זה הלוק שלי, טן טלן. יאללה, בוא נצא לדרך. טוב, אנחנו נוסעות עכשיו לקניון. נעשה לנו דייט בנות באיזושהי מסעדה. ואז ענבל תעזוב אותי. לא, בבקשה תחזרי. סתם, את עדיין כאן. קומה שנייה. יאס גרל. הגענו. יאללה, תגידו היי. איזה חמודה המלצרית, היא שאלה אותי מאיפה הג'קט הזה, ואני לא יודעת מאיפה להגיד לה, כי זה ממש ישן. כי זה היה של סבתא שלי, זיכרונה לברכה, וממש התלהבתי שהיא אהבה את זה, כי זה מרגש אותי. האוכל הגיע, ענבל הזמינה שקשוקה, סלט, זיתים, טחינה. לכם, אני הזמנתי מילקשייק לוטוס, רוזה, כי אני חולה על זה, ונשים גם את הפרמז'ן. תיאבון!
תמיד שאני אוכלת, אני מה זה מתלחלכת? במיוחד עם ספגטי. הגענו להופעה. יש, אומייגאד. כן, ככה פה, באמת משוגעים! אימא, איזה מטורף הוא! איזה כיף להיות איתכם, איזה כיף שבאתם. יש לי שזה מין תפילה כזאת שיוצאת לעולם מאיתנו. אתה לבן, אני שחור. ואולי יבוא יום ונהפוך שווים. או תראה שיום יגיע, עם כל כבוד מגיע. תודה רבה. אז אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. השטג ישראל. אל תשכחו להירשם ל... ערוץ. ולהפעיל את ה... עדכונים. פעמון. פעמון. קרוב. ותפרגנו בלייק. וזהו, שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לך... יש. יופי, בוא נעת, טוב. יש לי עתיד ביוטיוב. זהו, ביי.